טוב, כשאני אתה. טוב. היי, אני ריי, אני בן 16 ואני מפרדס חנה. ואני גאה. אז האמת שאני לא כל כך מגדיר את עצמי. כן, בעבר ניסיתי הרבה סוגים של הגדרות, אבל אף הגדרה לא ממש התאימה לי. אז החלטתי לא להגדיר את עצמי. אני יודע שנוח לי שפונים אליי בזכר. זה תהליך שלקח זמן. זה לקח זמן, זה לא היה פשוט. אני רוצה לציין את שני אחים שלא פה, שאצלם זה היה ככה. שני אחים קטנים, זה פשוט היה ללמוד מהם. שנייה שספרתי להם שאני מעדיף שיפנו אליי בזכר, הם ישר פנו אליי בזכר, לא התבלבלו פעם אחת. ואבא שלי פונה אליי בזכר. אני גאה על הדרך שבה הוא מבטא את עצמו. ואני גאה בו על האומץ שלו. אני מאוד גאה על הפתיחות ועל התקשורת. שזה הרבה קרדיט לאשתי, לאימא. ואבא שלי לפחות זה ממש חיבר. כי רק העובדה שסיפרתי לו משהו כזה, זה כבר כאילו פתח איזושהי דלת שכאילו, אם סיפרתי לו את זה, אני יכול לספר לו עוד דברים, והוא יכול לספר לי דברים, ואנחנו יכולים להיות יותר פתוחים אחד עם השני. עדיין קשה לי לקבל את עצמי, זה תהליך שכל יום אני, כל יום אני מנסה יותר ויותר לקבל את עצמי, וזה מאוד קשה, אבל יגיע. לקבל עזרה זה ממש חשוב. אם זה ממורה, אם זה משנשינית, חשוב למצוא מישהו שכן יתמוך בכם וכן יהיה איתכם שם בתהליך של הדרך. קודם כל, בן, כשאתה מסתכל על מה עיקר ומה תפל בחיים, הדברים החשובים זה ערכים. תהיה בן אדם טוב, תהיה שמח, תהיה מאושר. מה המיניות שלך ומה המגדר שלך, זה פחות ענייני. וזה לא באמת העניין שלי לגבי כל בן אדם, לא רק לגבי ילדים שלי. כאילו, אני מבין שזה קשה. אני מבין שאני לא ילד שקל לגדל אותו. אבל הוא באמת מנסה. רגע שר למגדר, אני לא ילד פשוט. והוא מתמודד עם זה כל יום, כל בוקר, כל צהריים, כל ערב. והוא עושה הכל כדי שיהיה לי הכי טוב שיש, ואני ממש מעריך את זה.